who is Jesus to you? מי זה ישו בשבילך? ישו זה הנביא של הנוצרים. אתה רוצה להוסיף משהו? לא, בנושא הזה בכלל לא. הנביא, האלוהים של הנוצרים. אוקיי. בן אדם טוב היה, אללה ירחמו. הוא היה צדיק. כן? כמו משה רבנו שלנו. כן. מה? צריך לכבד. כמו שיש את מוחמד, יש את ישו, ויש את האלוהים שלנו, ויש את משה רבנו שלנו. היה בן אדם טוב, הוא היה איתי בקייטנה ביחד. Who is Jesus to you? Oh, it's a hard question. A cousin? No. I don't know. Okay. I guess, for me it's nothing. Okay. I guess it's someone for people who consider themselves Christian, but for me it's nothing. Okay. Now I'll explain why I asked that specific question. People outside of Israel who are Christians, very religious, they don't really understand how Jews live in the... this is my impression. They don't understand how Jews live in the land where Christianity was born and don't know much or follow Christianity. So they ask me to ask Israelis, who is Jesus for them? What is Jesus? Why don't they believe in Jesus? I don't look at Israel as a Jewish state. I look at it as a country that I've been born, Okay. and I love it because I grew up here, and I love the people, and I got used to it, let's face it. Mhm. But I don't look at this country as something religious, because thank God it's going the other direction now. Yeah. I'm not religious at all. Okay, so you're not religious, so... I do have a lot of family that they are, but I'm not religious. Okay. מי זה ישו בשבילך? ישו זה מייסד דת הנצרות. אוקיי. אני חושב שמה שהם רוצים לדעת זה למה אנחנו יהודים לא מאמינים בישו, שהוא המשיח, כאילו. קודם כל אני בחורה דתייה. אני מאמינה במה שהיהדות שמה לפנינו. ישו הגיע אלפי שנים אחרי. כולם היה יהודי, אבל הלך לדת אחרת. הקים דת אחרת. השאלה הראשונה זה מי זה ישו בשבילנו, בשביל היהודים? איזה עמדה יש לו? ישו נולד לאמא יהודייה, או בעיקרון יהודי, והנוצרים לקחו אותו כמנהיג שלהם. אוקיי. הם טוענים שהוא לא נולד מאמא בכלל, הוא כאילו... מאבא, כאילו אבא שלו אלוהים, כן, נכון. אבל אנחנו יודעים שהוא נולד כן מאבא. אוקיי. מאיפה אנחנו יודעים בעצם? זה מובא בתלמוד הבבלי. אוקיי, מה כתוב? שמי התעברה. כתוב שם מי התעברה, אני לא זוכר בדיוק את השם. אם תרצה, אני... יכול להיות יוסף, היה לו בעל יוסף. אני לא זוכר ממי התעברה. בסדר, גם אני לא מומחה בזה. אוקיי. אבל אין לו, יש לו עמדה ספציפית ביהדות, נגיד באסלאם, יש לו עמדה ספציפית כפרופט. את תורת ישו אני לא מכיר. אני לא יודע מה העמדה שלו לגבי היהדות. אוקיי. אוקיי, ואני מניח למה הם שואלים, וזה למה אנחנו לא מאמינים בישו כהמשיח. אתה יכול לדבר על זה. למה אנחנו לא מאמינים שמה? שהוא המשיח. למה כן? למה שנאמין? מה ההסבר שהוא כן המשיח? אני לא יודע, אני לא נוצרי, אני יכול להסביר לך, אבל יש להם בטח סיבות, אבל למה הוא לא? אוקיי, אני אוכל להתווכח איתך שתגידי לי את הטענה שלך. זהו, אני לא יודע מה הטענות, אין לי מושג. צריך נשמע משהו... כן, אני צריך להכין מראש, סורי נוצרים, אין לי מושג. אבל לפי, יש, כאילו, למה הוא לא? כאילו, מה צריך להיות? שהוא יהיה משיח? או שמישהו יהיה משיח? הוא לא משיח. אוקיי. עכשיו... הטענה שלהם שהוא משיח, הוא יכול להיות בגלל שהוא לא נולד מאבא, כאילו ישיר מאלוקים, אני לא יודע. לא, אני יודע שהוא בא באמת לחם, הבית של יסי, כאילו הבית הנכון, וחוץ מזה, לא יודע. אבל זה לא מדבר לגבי היהדות, זה לא המשיח. זה לא המשיח, אז מי המשיח יכול להיות? אנחנו אף אחד לא יודע. מי שיודע לא אומר, מי שאומר לא יודע. מה זה אומר? מי שיודע... כן, אבל מה הפירוש? הוא לא מגלה. מי שיגיד לך שהוא יודע, סימן שהוא לא יודע. אוקיי. אבל לא, אני בתור יהודי, אני תמיד חשבתי שיש, כאילו, המשיח חייב להיות X, Y, Z. לא, אף אחד לא יודע. אוקיי.
אז איך נדע שהוא פה? יהיה בסדר, אנחנו נדע. אוקיי, בסדר. Who is Jesus for you? דמות בשביל אנשים שלא חושבים לבד. Okay. No, I can translate it. It's okay. Okay, so you think... It's just a story for people that have not been told critical thinking. Okay. And do you think that about all religions or just Christians? Yes, I do. Okay. מי זה ישו, כאילו, מבחינת מהמבט היהודית? יש גמרא על ישו, במסכת סנהדרין, שהוא היה תלמיד של תנא, אבל הוא כפר בעיקר. הוא יצא לדרך שהיא לא הדרך של היהדות. הוא האמין בזה שכבר הגיע הזמן של העולם הבא, למרות שלא הגיע הזמן של העולם הבא. משהו כזה. אוקיי. מה להוסיף? שאתה יודע. והשאלה, למה אנחנו יהודים לא מאמינים שישו הוא המשיח? כיוון שלא הגיעה הגאולה. הוא סובר שהגיעה הגאולה ואין יותר עניין בלעבוד ולעשות מצוות, אבל היהדות טוענת שעדיין יש זמן לעשות מצוות, כיוון שעדיין אף אחד פה לא נהנה, הנאה מוחלטת. אז ברור שעדיין העולם הבא עוד לא הגיע. זה על ישו. מי זה ישו במבט ג'יזוס קרייסט במבט היהודית? ישו? כן. הוא נוצרי, הוא לא קשור אלינו בכלל. אוקיי, אז למה הוא לא המשיח? כי הוא לא קשור אלינו, אנחנו מאמינים בתורה, יש לנו את התורה שהיא ההוכחה שלנו. מה? יהודי שהתנצר והלך לנצרות. כן. שיחק בדיוק, חי בסרט רציני שהוא הולך על המים. היה מעשן הרבה. הוא האמין בצלב. הוא האמין בצלב. אנחנו יש לנו את המגן דוד, יש לנו את אלוהים שבשמיים, אנחנו מאמינים בתורה שאלוהים נתן לנו בהר סיני. זהו. אנחנו לא מאמינים בישו, ישו בכלל לא קשור אלינו, אין לנו קשר לישו. יש לנו את התורה שממנה אנחנו מאמינים, חוקים, הכל יש בתורה. מי זה ישו בשבילכם? ישו זה מייסד הנצרות. זה לא מדויק היסטורית, אבל הוא נחשב למייסד הנצרות. המייסד האמיתי זה פאולוס. מה? פאולוס? לא שמעתי. הוא בעצם מייסד הנצרות האמיתי. אוקיי. הבנתי, אוקיי. עבור איזה פרויקט זה? זה פרויקט שלי. שאני עושה, אני לומד ומלמד קונפליקטים, למה אנחנו אוהבים, ובחול יש הרבה מיתוס על הקונפליקט ועל ישראלים ופלסטינאים בכלל, יותר על ישראלים, הרבה יותר, ואז אני אומר לאנשים, תשלח לי שאלות, אני אלך, כל שאלה, אני אלך לרחוב, שאנשים... שבוע היו לי, אני עובדת בארגון של... Oh, English? Even better. Oh, I can speak English. I work in an organization that gives help to pregnant women who are of financial difficulties. Okay. And some, I think they were making a donation. They came in, and they said that they were Christians, but they were living in Israel for many years or something like that. And they asked me if I'm a believer. And I thought for a minute, and I said, I'm a Jew. They stopped asking me. Okay. Yeah, I think there's an automatic assumption that they can't quite figure out why we don't believe in Jesus. Yeah. If we believe. Right. At all. So, well, okay, can you maybe explain in some way why? I'm a Jew? Yeah. Or why Jews in general, or you, don't believe in Jesus Christ as your Lord and Savior, or that kind of thing? It's not our tradition. We have our own tradition, which is very ancient and very how would you say? Ingrained. Ingrained. And part of it is not believing in Jesus. Okay. Do you happen to know why we don't believe Jesus was the Messiah? Do you happen to know why? Because we have different picture of what Messiah is. Okay. We see Messiah as something that's going to happen in the future, and it's going to fix the world. The world's going to be the way it's supposed to be when the Messiah comes. And it hasn't happened yet, so pretty simple. But the stronger answer is that it's just not in our tradition. מי זה ישו? Who's Jesus for you? I think that Jesus is like the postmoderna of the Judaism, really. Like, even, אני מדבר עברית, אז ישו בא ועשה משהו נורא סציוני,
ביטל את הכל, השאיר ואהבת לך כמוך תאהב את אדוני בכל לבבך ובכל מועדך, זה היה באמת איזשהו פיוז'ן, איזשהו שינוי לחלוטין של התפיסה היהודית שהיא מאוד נחרצת ומאוד זה, ואז בישו, רק peace and love ורק אהבה ורק שפע. זהו, זה מה שישו בשבילי, לא איזשהו, אני לא באמת מסתכל על כל הדברים האלה של דתות בשבילי בכלל, זה לא משהו שהוא נקרא לזה, זה יותר סיפורי ותובנות ומעשיות ולא איזשהו משהו עובדתי. וישו מסמל את אמרתי, את הפוסט-מודרנה הזאת, את השינוי. שפוסט-מודרנה זה משהו שחזר, זה לא רק עכשיו התקופה הזאת ב-2000 לא, זה היה גם פוסט-מודרנה לפני 1,000 שנה וגם לפני 2,000 שנה. איזושהי רפלקציה שהוא עשה ליהדות ואמר לא צריך להיות את הנחרצות הזאת, אלא... אז למה אתה לא מאמין בו? כי אני לא מאמין באף אחד. גם לא אתה יודע... בכלל לא באנשים, אלא נטו, אתה יודע מה, אני מאמין בטבע, אני מאמין בקרמה, זה כן. אבל לא באנשים, לא במשה, לא במוחמד ולא בישו. בעיניי, just symbols. מי זה ישו בשבילך בתור יהודי? זה סיפור ארוך, השאלה מה אתה רוצה לשמוע? זה... סיפור או בקצרה? לא יודע, כאילו מישהו מחול שואל שהוא נוצרי, כמובן, ולא, כאילו, רוצה להבין מי ליהודים, מי זה ישו? ישו כעיקרון הוא היה כהן, הוא היה כהן גדול אפילו. כהן גדול. הסיפור אומר, כאילו בקבלה או בכלל, שפעם הם היו נמצאים בתוך בית מקדש כלשהו, זה לא היה בית מקדש בדיוק, זה היה מקום כזה שכל הגדולים היו שם, והיו נושאים את שם השם עליהם. על השרשרת, על הטבעת, והם ידעו את שם המפורש. וישו היה אחד מהם. רק כשיצאו החוצה, אז כאילו היו אומרים תמיד להתנקות, כאילו גם במחשבות, במים, ויכולים לצאת החוצה לקבל כאילו, אתה יודע, להיות עם שאר האנשים. וישו לעומת זאת, רגע, יש לי פה מישהו, אתה רוצה לעצור רגע, ואז נחזור אותו. טייק 2. אוקיי, טייק 2, אוקיי. כעיקרון הם היו צריכים לצאת משם, לנקות את המחשבה, להוריד מעליהם את השם המפורש. אז הסיפור אומר שכעיקרון הוא יצא עם השם המפורש עליו. אז הוא קיבל אורות כעיקרון, כאילו, אתה יודע, קיבל קצת כוח כאילו כלשהו. אוקיי. על זה דרך אגב אומרים היהודים שהוא יתהלך על המים, הוא באמת יתהלך על המים, זה לא שלא מאמינים בזה, אבל זה בזכות שם המפורש. אוקיי. והוא התהלך כעיקרון באותו מקום שהוא ידע שבעבר התהלכו שם 12 השבטים בירדן. הם עברו שם, היה שם 12 אבנים גדולות. עד היום אתה יכול לראות 12 אבנים גדולות אם אתה צולל. ושם הוא התהלך. אז ישו כעיקרון הוא יהודי, שבוא נגיד הוא דגל בדרך של אהבה ושלום, ומבחינתו כאילו זה מה שצריך להיות. אם אתה שואל את דעתי, אז הוא סחב אחריו כאילו זרימה מאוד חזקה שהיום הם הרבה, ואני חושב שהוא לא השאיר להם הרבה כלים, שזה כל התורה וכל הזה. כאילו, אמר להם, ואהבת לרעך כמוך, והוא דגל בזה, בקטע של אהבה ושלום וזה, שזה מצוין, לא שולל את זה, אבל הוא... אז איזה כלים חסר להם? כל התורה, כל הסודות, כל הדברים האלה, איך לעבוד את זה, בוא נגיד. בסדר, יופי, אז תאהב את ההוא, תהיה לך שלום, אבל אתה צריך לדעת איך לעבוד בזה חדש. שמופיע איפה זה... כאילו זה ב... איפה הכלים האלה? לא רק בתורה, כאילו התורה יש להם. יש בקבלה, בפרשנויות יותר. כן. זה כמו שבגלל זה הגמרא, למשל, יצאה דווקא אחרי ישו. שזה לפני 1600 ומשהו שנה. ששם יש לך ממש כלים. חוץ מזה, יש ספר שנקרא, אני לא זוכר את השם שלו בדיוק, יש ספר של, לא זוכר אם זה יהודה הנשיא או משהו שהוא ממש עושה, הכוזרי קוראים לספר, תחפש אותו דרך אגב, זה טוב לך, ובכוזרי הוא ממש עושה את ההצלבות של כל הדתות. אוקיי. ממש מדהים. הוא ממש מספר את כל הסיפור, ואיך זה וזה וזה, איך זה שווה כאילו? כן, איך זה כאילו מתערבב ביחד. אז כעיקרון הוא... ישו יהודי לשעבר, וכאילו כל גוי זה יוצא שהוא יהודי לשעבר.
זאת אומרת, כל גוי שהיום יתגאר ויהיה יהודי, אז הוא סך הכל מחזיר עטרה ליושנה. ככה אני חושב. אז כן, זה פשוט עוד דרך. זה כמו שיש דרכים של אינדיאנים, מדיטציות, זה. בסופו של דבר הכל מוביל לאותו כיוון. one God, כמו שאומרים.